אדם אוהב שלמות, אדם רואה מישהו מנגן, פש, לא יומן כיסופה, מתלהב. רואה משחק כדורגל, יודע לבעוט משלחי הרגל. תן חתימה, תן חתימה, אין כמוך בעולם. מה הוא עושה, יודע לבעוט? יודע לבעוט. אז מה? לא, לא, זה בשבילך שלמות. רבותיי, האדם אוהב שלמות. רבותיי, אני שואל, יש מישהו שיכול לצייר לו שלמות שאין למעלה ממנה כמו הבורא יתברך? יש חוכמה כחוכמתו? יש צייר כמוהו? אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. יש מישהו שיודע לצייר כאלה פרחים כמו של הקדוש ברוך הוא בטבע? ראיתם איזה צבעים? האם שיודע לצייר טוקים ככה עם כאלה צבעים, מקור כזה, צבע כזה, כל מיני קופים, כל פילי פלאות, איזה דגים בים, דגים עם חשמל, אורגן אורות יש לו, נדלק, נכבה, לא יודע, הוא עבר טסט שנה שעברה, לא עבר טסט, מנורה אחת עובדת, השנייה לא עובדת, כולם עובדות כל החיים, יש לו אור ברקס גם, דג חשמל, דג חרב, דג משרד הבינוי והשיכון, דג, מה זה זה? לא יאומן כי יסופר, יש דג חשמל, דג, מה זה? לא יהיו, אין משהו חסר בבריאה. אנחנו מברכים בפסח, בחודש ניסן, ברכת האילנות שלא חיסר בעולמו כלום. לא חיסר בעולם, יש מישהו שיכול לבוא להגיד לה, כשחות, שמה, אם היית מוסיף את זה, איך הפיתה? מושלם! שלא חיסר בעולמו כלום! וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. איזה בריאה, איזה עצים, איזה פרחים, איזה פרפרים. הייתי בצפון, וואו, ראיתי בחיים שלי יונק דבש. אתם יודעים, ציפור. אני מסתכל שם בצפון, לפעמים יכול לראות דברים לא באים לפה. אין להם מה לעשות פה, הם לא אוהבים את המרכז. זה מה שהם מפחדים מהרעש. ראיתי יונק דבש, אני רואה פרפר. מה זה, איזה מהירות הוא טס? בז, בז, בז. אני רואה, יש לו כזה שפיץ בפה. אני רואה בעל הפרה, מה זה? יונק דבש, כזה גודל. רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים הוא מזיז את הכנפיים שלו בשנייה? 1,000 פעמים בשנייה. נתפס, לא בדקה, סליחה. נתפס לכם? זה אני לא יודע אם המסוק עושה את זה. מה זה הדבר הזה? והוא עומד במקום. מה זה החיתוכים האלה? איזה בריאה, פלא, אתה עומד ואתה נפעל. אני אומר לך, מה אתה נפעל? יש את הבר שמחה לעד, איזה דברים. לא חיסר בעולם כלום.